approche Annette. Ma, Ima, הוא עזב אותנו בשביל אישה אחרת. ועכשיו הוא רוצה לבוא הביתה איתנו? מה זה? אני לא רוצה אותו בבית שלנו. אבל מה אם הוא השתנה? אולי הוא ממש אוהב אותנו. את צריכה לשמוח שהוא בא הביתה. לשמוח שהוא בא הביתה. נו, אמא, באמת? הוא בא היום, הוא בא היום. נו, נו! אבא שלך הוא איש רע, ואני לא מרגישה נעים לידו אם אני יודעת ש... שאבא שלך חוזר הביתה. אבא שלה, אמא שלי גם מרגישה מוני. סליחה, דוידה. אני בשוק. חשבתי שאת החברה הכי טובה שלי. ואת ממש אוהבת אותי, אבל זה ממש לא נכון. אנחנו כל הזמן עושים כל דבר ביחד. זה ממש כואב לי, ליאל. זה לא יפה, ממש לא יפה. סין! הנה הבגדים והנעליים חדשים ויפים שלי. את יכולה ללבוש אותם? איזה? הנעליים הזו ממש יפה. אוה מיי גאד, כל כך חמוד. מה עוד יש לך? בשביל בית ספר אני ממש אוהבת. ממש. אני לא יודעת. Yeah. Oh my goodness. איזה יפה. איך אני נראית? ממש טוב. סין. דוידה, אני צריכה ממש עזרה. למה? מחר בערב אני ואלי יוצאים. אלי? כן. כל כך חמוד. ואני צריכה להיות ממש יפה. אני אשים לך איפור ואת תגידי אם זה יפה, בסדר? בסדר. יפה? כן, אבל אני צריכה משהו על העיניים שלי. זה לא בשביל העיניים, זה בשביל הפה שלי. זה לא נכון, מה את עושה? צריכה ממש בשביל הפה.